היי אהובה, יש ימים שאת בטח קמת וקמה, עייפה, עצובה, מצוברחת, כועסת. בדיוק כמו שקמתי היום, מאוד מאוד עצובה. ואז נתתי לזה להיות, בכיתי הרבה. פעם ממש פחדתי מלתת לרגשות האלה לצאת. חשבתי שזה יפרק אותי, חשבתי שאני לא יקום מזה, חשבתי שזה יהיה לתמיד. עם הזמן ועם כל משבר למדתי שגם זה עובר. אבל זה עובר רק אם ניתן לזה להיות, רק אם נסכים להרגיש. אז זה מה שעשיתי הבוקר, הסכמתי להרגיש. בימים האחרונים עלה בי המון כעס. אז אתמול השתתפתי בטקס של שחרור נדרים, של שחרור כעסים. ואז בבוקר התמלאתי בעצב. ברגע ששחררתי הרבה מאוד כעסים, אז התמלאתי בעצב, אז בכיתי. ואז נזכרתי בכלים שנתתי במדריך לחוסן פנימי. שכל כלי שיש שם, זה כלי שאספתי מכל משבר, וזה רק חלק קטן מהכלים שאספתי, מכל משבר שעברתי. ובאחד הכלים שהסברתי במדריך, זה ציור. אני אוהבת ציור, מאז שאני זוכרת את עצמי אני מציירת. ובכל משבר בחיים שלי, זה מה שעזר לי להתמודד. אז אולי במדריך גם את תמצאי כלי שתעזור לך. כלי שייתן לך לרגעים קצת שקט, קצת שלווה, תוך כדי שאת מרגישה את מה שאת מרגישה. אז אני מזמינה אותך, יקרה ואהובה, להוריד את המדריך ולבחור כלי אחד ולהתחיל להשתמש בכלי הזה. מתחילים בצעדים קטנים, בצעדים של צו, לא עכשיו כל הכלים. לומדים להשתמש בכלי אחד. אז אני מאחלת לך, אהובה, שלאט לאט תשתמשי בצעדים האלה, בכלים האלה, ותוכלי לחזור הביתה, ללב. אוהבת אותך.